זרע שמשון, פרשת אמור, מאמר שני, עמוד צדיק ח', מדרש רבה, קהלת ח' ה' ותנחומה פרשת חוקת, ועוז פניו ישונה, זה בקהלת פרק ח' פסוק א', למדנו את זה בשיעורים שלנו על קהלת. אמר רבי יהושע דה סכנין בשם רבי לוי, על כל דבר ודבר שהיה אומר הקדוש ברוך הוא למשה, היה אומר לו תומעתו וטהרתו. כיוון שהגיע לפרשת אמור אל הכהנים, אמר לו משה, ריבונו של עולם, אם נטמא זה, במה תהא טהרתו? ולא השיבו. באותה שעה נתקרקמו פניו של משה, כיוון שהגיע לפרשת פרה אדומה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, באותה שעה שאמרתי לך אמור אל הכהנים, ואמרת לי, אם נטמא, במה תהא טהרתו? ולא השיבותיך, זו טהרתו, והוא תמוע ונפלא, הפלא ופלא. המדרש אומר, אמר רבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי, הכל דבר דבר שהיה הקדוש ברוך הוא אומר לו למשה, היה אומר לו תומעתו וטהרתו. דהיינו, היה אומר לו, לדוגמה, כלי מתכת נטמע בשרץ, נטמע בנבלה, טהרתו, טבילה במקווה. וכן הלאה, זה הדרך, מהי תומעתו, מהי טהרתו. כיוון שהגיע לפרשת אמור אל הכהנים, אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם נטמע זה במה תהא טהרתו. כהן שנטמע, במה יטהר, ולא ישיבו, שם לא ענה לו. באותה שעה נתקרקמו פניו של משה. על זה מביא המדרש את הפסוק, ועוז פניו ישונה. עוז פניו ישונה, השתנה פני משה, נתקרקמו פניו, היה בצער. שהשם לא ישיב לו, במה תהא טהרתו של כהן שנטמע. כיוון שהגיע לפרשת פרה אדומה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, באותה שעה שאמרתי לך, לך אמור אל הכהנים, לנפש לא יטמע. רגע, ואם נטמע, מה יהיה איתו? שאלת אותי שאלה. אמרת לי, אם נטמע, במה תהא טהרתו ולא אשיב אותך? זאת טהרתו. מה זאת טהרתו? פרה אדומה. פרה אדומה תטהר את הכהן שנטמע, והוא תמוע ונפלא, הפלא ופלא. זאת אומרת, לא ברור מה פירוש הדבר, וכי משה לא ידע מהי טהרתו של האדם, וגם למה השם לא ישיבו, למה השם רק לאחר מכן משיבו על ידי פרה אדומה, מה פשט בכל זה? ונראה ביורו שנודע שיש שתי דרכים לדחות החיצונים. האחד, לכוון איזה ייחוד, להאיר הערה גדולה מאורות העליונים, ובזה נדחים הקליפות במצולות ים, כי הם סתומי עין, ואינם יכולים לראות האור הגדול, כדרך האדם, שאינו יכול להביט בעיניו נגד אור השמש, כמו שהיה בלילה הראשון של פסח כשיצאו ממצרים. אומר הרב, ישנם שתי דרכים איך דוחים את החיצונים, איך מרחקים את החיצונים. האחד, לכוון איזה ייחוד להעיר הערה גדולה. החיצונים הם חושך, הם סומים, באפלה יהלכו, וכאשר מאיר אור גדול, האור הזה מסיק להם, מפריע להם, לא מסוגלים לראות אור גדול, כמו שאמרנו, הם המהלכים בחושך, ואז על ידי כן, הוא מבטל את החיצונים. נדחים הקליפות במצולות ים, על ידי זה דוחה את כוחות הטומאה. אומר הרב, כך היה גם כן בלילה הראשון של פסח, כשיצאו ממצרים, על ידי האור הגדול, שהקדוש ברוך הוא ירד לכאן, על ידי כן נדחו החיצונים. ועוד אומר הרב, יש דרך אחד, והוא ליטול מהם ניצוצי הקדושה שבלעו, וכל ניצוצי הערה שניזונים מהם, כמו שהיה עושה שלמה כשהיה הולך להרי החושך. האפשרות השנייה זה ליטול ממנו את ניצוצי אורו. הכוונה של הדברים, כמו שלמדנו את זה בנפש החיים ועוד, שבעצם אין דבר בעולם שלא מתקיים מכוח ניצוץ קדושה שיש בתוכו. וניצוץ הקדושה הוא המחייהו. אמרנו בעבר שגם הסמכמם מכוח מה יש לו קיום, הרי כולו רע, מכוח מה הקיום שלו? מכוח האלף למד. כי גם בסמך מהם, שמי בקרבו, יש בו אלף למד. כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ישחט את השטן. מה תהיה שחיטתו? כתוב בספרים הקדושים, שחיטתו תהיה, שחיטה זה חיתוך. השם יחתך שמו. מה יעשה? יחתך שמו יפריד את האלף והלמד, שזה חלק הקדושה. חלק הטומאה אין לו קיום כלל. חלק הטומאה מצד עצמו לא ראוי להתקיים בעולם. אם הוא מתקיים, זה רק מצד ניצוץ קדוש שיש בתוכו. ואם השם יפריד הניצוץ הקדוש מתוכו, אז גמרנו, כבר מתבטל באופן אוטומטי. זה השחיטה של הסמך מם. וכאן גם כן כל העניין של ביטול הרשעים
זה על ידי כן. לדוגמה, נתם בו עינה ויהי ועשהו גל של העצמות, הכוונה היא שאב הניצוץ הקדוש, אומר הרב בן ישחי, שאב הניצוץ הקדוש שבנפשו השאיר אותו ריק וקליפה, ואז עם אלה הוא מתבטל מן העולם, עם אלה אין לו קיום. אומר הרב, אז אם כן יש דרך נוספת, ליטול מהם ניצוצי הקדושה שיבלעו, וכל ניצוצי הערה שניזונים מהם, כי הרי הקליפה, מרכבת התומעה, דיברנו לו פעם, אין לה מקור אנרגיה עצמי. היא לא יכולה להתקיים מצד עצמה. מרכבת הקדושה, המקיים אותה, זה יוד כבבקה. אבל מרכבת התומעה, ממה הוא כוח קיומה? ממה שהיא יונקת משיעורי טהורה. ממה שהיא יונקת ממה שנותר מהקדושה. מכוח זה יש לה קיום. או ממה שאנשים עושים עבירות ומעבירים אל הסיטרא אגרא, הם מעבירים חלקים מן הקדושה, ואז רחמנא ליצלן זה בבחינת שפחה כתירש גבירתה, שכביכול השפחה והקליפה היא היורשת ומקבלת את הקדושה ונהנית מן השפע הזה, ובזה יש צער לקדוש ברוך הוא, שאתה לוקח שפע מן הקדושה ומעביר אותו לקליפה. אומר הרב, אני כן לסיכום, שתי דרכים לדחות את החיצונים. זה לכוון ייחוד להעיר הערה גדולה, ואז ישליך עם צולות ים כל חטאותם. האפשרות השנייה זה על ידי שנוטלים מהם את הניצוץ הקדוש, וכך הם מתבטלים. אומר הרב, ואף בכוונת השובבים, יש שתי דרכים אלו. שכוונת ברכת המפיל וכדומה הוא להאיר מלמעלה שבזה ותשליך במצולות ים. וייחוד תנור וחיריים יוטץ להוציא בולעם מפיהם ועיין שם. וכל עסקנו בתורה ובמצוות הם מה לברר ברורים בשני דרכים אלו. אומר הרב, גם בכוונת השובבים, ששם הכוונה להעלות את ניצוצי הקדושה שנפלו בעינקי הקליפות, העניין בזה גם כן, שני הדברים הללו שהזכרנו. יש כוונה, ידוע שבעניין קריאת שמע המקובלים מרבים לדבר, שבעניין קריאת שמע יש כוח גדול לתקן את פגם הקדושה. והרב מסביר כעת איך, ישנם שתי דרכים, כוונת ברכת המפיל וכדומה, להאיר מלמעלה שבזה ותשליך מצולות ים. כמו שאמרנו, הקליפה כשהיא רואה אור גדול היא מתרחקת. כוונת ברכת המפיל זה לתת אורה גדולה להרחיק את הקליפות. וייחוד תנור וחיריים יוטץ, זה סוג של ייחוד קבלי, להוציא בולעם מפיהם. כוונת הדברים היא להוציא את מה שנמצא בלוע בקליפות, את ניצוצי הקדושה, ולהחזיר אותם אל מקורם. אומר הרב, וכל עסקנו בתורה ובמצוות הם לברר ברורים משני דרכים אלו. כל העסק שלנו בתורה ובמצוות זה בדיוק העניין הזה. לברר את הבירור בשתי הדרכים הללו, כמו שהסברנו, הן על ידי זה שאנחנו נותנים אור גדול בקיום התורה והמצוות והקליפות מתבטלות, או על ידי זה שאנחנו מבררים את בירורי ניצוצי הקדושה מתוכם, ובזה הן מתבטלות. טוב, אחרי ההקדמה הזאת, הרב עכשיו יבוא לביאור המדרש. אומר הרב, על כל דבר ודבר שהיה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, היה אומר לו תומתו וטהרתו. והטעם שהקדים התומה לטהורה, לפי שאחר חטא הקדום ואחר חורבן העולמות צריך שבתורה ובמצוות נברר הבירורים. ועל כן, על כל מצווה שהיה מצווה לו, היה אומר לו עונש מי שעובר עליה, והיינו תומתו של דבר, ונקראת העבירה תומעה, מפני שמי שעובר עבירה קונה לו קטגור אחד, והקטגור היינו מזיק, הוא מזיק היינו רוח תומעה, שמי שאינו עושה המצווה אינו מברר אותו הבירור שהיה לו לברור, ונותן כוח לתומעה חס ושלום. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא אמר לו למשה את כל דבר תומתו ותהרתו. הרב קודם כל מסביר בתחילה מה הכוונה אמר לו תומתו. למה הוא מתחיל בתומתו? אומר הרב, מכיוון שאחרי חטא הקדום, הכוונה חטא אדם הראשון, ואחר חורבן העולמות, צריך שבתורה ובמצוות נברר הבירורים. למעשה, שבירת הכלים היה עוד לפני חטאו של אדם הראשון. וכל מה שאנחנו עובדים זה לברר את כל מה שנשבר מבירורי המלאכים כידוע על פי מה שכתוב בספרים הקדושים. ואז היה חורבן העולמות וצריך שהבירורים איך יעשו על ידי התורה והמצוות. על כן על כל מצווה שהיה מצווה לו, היה אומר לו עונש מי שעובר עליה. מי שיעבור על מצווה זו עונשו כך וכך. זה תומעתו של דבר. למה זה נקרא תומעה? כי כשעשית עבירה בראת המזיק. המזיק הוא רוח תומעה החופף את האדם. לכן, עבירה שווה תומעה. יצרת מזיק תמה, קטגור רוח תומעה שחופף את האדם.
או ביטלת מצווה, אותו דבר. כשהיה לך מצווה קיומית לקיים, ולא הנחת היום תפילין, אותו דבר. נוצר מזיק תמה, שהמזיק הזה, לא, מי שלא עושה את המצווה, אינו מברר אותו הבירור שהיה לו לברור, ונותן כוח לתומה. היית צריך במצווה עכשיו לברר את הקדושה מתוך הקליפה, ולא עשית את זה, ואז על זה כן נתת כוח לתומה, נתת כוח לקליפה. לאחר מכן הורה לו טהרתו. מהי טהרתו? זה עד כאן תומתו. מהי טהרתו? היינו לעשות הבירור המצטרך לכל מצווה ומצווה, כדי להחזיר הקדושה למקומה. למשמע מזה שכל כוח עשיית המצווה, היינו לעשות התיקון השני, והיינו ליטול מהם ניצוצי הקדושה שבלעו. אומר הרב, מהי טהרתו? הבירור. הבירור זה הטהרה. מה עושים בזה? מוציאים את הקליפות, את הבולעם מהקליפות, דהיינו את הקדושה שהקליפות חמסו, ואז כל כוח עשיית המצווה זה לעשות את התיקון השני. כוונה הרי הרב הזכיר קודם שני תיקונים. תיקון אחד זה הערה גדולה וכך הם מתבטלים. תיקון שני, להוציא מפיהם את ניצוצי הקדושה. עיקר התיקון זה התיקון השני. להוציא מפיהם את ניצוצי הקדושה, להיינו ליטול מהם ניצוצי הקדושה שבלעו. ומשום הכי, כיוון שהגיעה לפרשת אמור אל הכהנים, שהכהנים קדושים, וכשנטמאו, נמצא שנכנסה מחדש הטומאה והחול בקודש. ולא היה הקדוש ברוך הוא אומר לו, באמת תהיה טהרתו. איך הכהנים יוציאו הטומאה שנתערבה בהם? משום הכי נתקרקמו פניו של משה, כי היה סבור פנחס ושלום, לא יהיה להם עוד תקנה? דביס למה מי שעובר עבירה כלכלתו היא, שאינו עושה אותו הבירור המצטרך, או כשהגיעה אותה המצווה או אותה עבירה לידו ונשאר הקדושה בתומעה, ומשום הכי תקנתו היא לחזור ולברר ולהוציא בולעה מפיהם. אבל אם נטמע כהן שכבר היה קדוש, כן הוא תערובת ובלבול מחודש שהכהן כולו קדוש, וכשנטמע כל הקדושה הלכה לה ונעשה לגמרי הקודש חול, כי הכהנים נקראו מלאכים והם קדושים. אומר הרב, מילא כאשר בן אדם עובר עבירה ומבטל מצווה, אני מבין איכן הוא תיקונו. אמרת הוא מביא טומאה על ידי זה שהוא ביטל את המצווה או עבר עבירה. איכן הוא תיקונו? תקיים את המצווה ואז על ידי כן תוציא בולעה מפיהם. זה התיקון. התיקון הוא להוציא את ניצוצי הקדושה מתוך הקליפות. אומר הרב, אבל איך תסביר בנוגע לכהן שנטמא? כהן שנטמא, איפה יהיה התיקון? במה? מה הוא יכול עכשיו לתקן? מילא טומאה, כמו שהסברנו, על ידי עבירות, אני מתקן על ידי שאני מקיים כנגד זה מצוות. אבל הכהן כביכול, הקדושה הלכה לה, נעשה לגמרי הקודש חול. הכהנים הרי נקראו מלאכים, מלאך השם, תורה יבקשו מפיהו, והם קדושים. אז עכשיו שהוא נטמא, אין דרך כביכול להחזיר את הקדושה, כך חשש משה, וממילא נתקרקמו פניו, איך אני יוציא מיד הקליפה, את מה שהיא בלעה, את הקדושה שהיא בלעה. וזהו נמש את תלמיד חכם, שגגות נעשות להן כסדונות, משנה או פרש, קשה מכולן, כנודעה אצלנו. זה גם קשה תלמיד חכם, השגגות נעשות לו כסדונות, התביעה עליו היא הרבה יותר גדולה, כיוון שהוא תלמיד חכם. ואז, כאשר הוא עבר עבירה, הקדושה ספגה מהלומה קשה, כי הקליפה לקחה חלק גדול. היא הצליחה להחתיא תלמיד חכם. שנה או פרש, קשה מכולם. למה? כיוון שאז נאחז פה בקליפה משהו גדול, משהו ענק, משהו עוצמתי, הרבה תורה, ואז על ידי כן להוציא את זה מהם, זה קושי גדול. ולכן כשהגיע לפרשת פרה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, זאת טהרתו, אף על פי שהכהן נטמא, ואז כביכול דג שמן בלעה כאן הקליפה. קשה מאוד להוציא את זה ממנה. איזה מצווה אני אעשה כדי להוציא ממנה את ניצוצי הקדושה שהיא בלעה כעת? אומר הרב, כשהגיע לפרשת פרה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, זאת טהרתו, דהיינו שיתגלה על ידי עשיית פרה זו הערה חדשה, וידחו החיצונים לעומקה, וישאר הקודש קדוש כמו שהיה, וזה סוד התיקון האחר, והן לכמל יש פרשת חוקת, שואלים כמה נפלא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל יש עוד דרך תיקון כמו שראינו קודם, בהערה גדולה. לא על ידי שאיבת ניצוצי הקדושה והחזרתם אל מקורם, אלא על ידי הערה גדולה והמתת הקליפות, לדחות אותם, כמו שאמרנו, במצולות ים. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, פרה אדומה זה אור גדול שדוחה את הקליפות. ואז לכן אומר הרב, זה על ידי סוד התיקון האחר, לא התיקון הרגיל שהוא תמיד הוצאת הקדושה מתוך הקליפה, אלא התיקון על ידי דחיית הקליפה אל עמקי המצולות.
מי עושה את זה? אומר הרב, זו הפרה האדומה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה, בזה תהיה תקנתם. ולפי דרך זה יש לפרש מדרש אחר תמוע. הוא בא במדרש רבה, פרשה זו, וזה טהורו. דבר אחר, אמור אל הכהנים, הדעות הכתיב יראת השם טהורה עומדת לעד. אמר רבי לוי, מי יראה שנתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו פרשה הזו, שאיננה זזה ממנו, ולא מבניו, ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. ואיזה, זה פרשת המת, שנאמר אמור אל הכהנים וכו'. אומר המדרש, אמור אל הכהנים, זה מה שנאמר יראת השם טהורה עומדת לעד. אומר רבי לוי, מי יראה שנתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו הפרשה הזו, שאינה זזה ממנו, ולא מבניו ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. הכוונה היא, העניין הזה של זהירות הכהן מטומאה, זה נצחי. גם היום כהנים מוזרים לא להיכנס לבית קברות, שלא להתאמה למתים. וזה איזה פרשת המת, שנאמר, אמור אל הכהנים. למה זכה לזה אהרון? כי הוא התיירא מאת השם. מי יראה שיירא אהרון את השם. שואל הרב, וקשה, וכי מצווה זו לבד נוהגת לעולם? והלא, אף פיסול אנשים גירושה וחללה זונה נוהגות לעולם. ועוד מה העניין יראה עם פרשה זו בפרט? ומהו הדעוד הכתיב יראת השם תאורה עומדת לעד? הרב שואל כמה קושיות על המדרש. א', המצווה הזאת לבד נוהגת לעולם? מה, רק המצווה הזאת קיימת לנצח? הרי גם המצווה שהכהנים מוזהרים שלא לשאת נשים גרושות, חללות וכו', זה גם מצווה שהיא נצחית. זה גם מצווה שנוהגת לעולם. למה אתה אומר רק טומאת מת נוהגת לעולם? קושי נוסף, מה זה קשור ליראה? כיוון שהם נהגו ביראה, לכן זכו לכך. מה קשור ליראה? כיוון שהיה לאהרון יראה, לכן הוא זכה לעניין הזה. ומה הוא הדעוד הכתיב יראת השם תורה? זה מה שנאמר יראת השם תורה. איך זה מתחבר? וידוע אומר הרב, כי התומה באה לעולם בשביל חטא העגל. דמעיקרא היה להם חירות מיצר הרע וממלאך המוות. והיראה הזו שנתיירא אהרון הייתה נמה בשביל חטא העגל. שהיה לו מורה ובושת פנים לקרב אל המזבח, עד שאמר לו משה קרב אל המזבח. ומעתה הם מכוונים ותלויים זה בזה. דסלקה דעתה חמינה כדאמרינם בסמוך, שאויל והכהנים נקראו מלאכים, והם קדושים, אוך שנטמעו, כל הקדושה הלכה לה. ובפרט בדורות הללו, שאין עוד אפר פרה. לכן הבטיחו, שאינה זזה ממנו עד סוף כל הדורות. שהרי אם היה אמת, שהקדושה הלכה לה, לא היו מצווים בכל פעם, שלא להתאמה באמת. הוי שכבר אין טמאים. אלא ודאי זה מורה, שהקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך טומאותם. ומחמת איזה זכות זכה להבטחה זו, משום היראה שנתיירא אהרון וכו'. בואו נסביר עד כאן. אומר הרב, הרי כידוע, הטומאה באה לעולם בשביל חטא העגל. דהיינו, קודם לכן, כבר במתן תורה, פסקה זו המתם. פסקה מציאות הטומאה, היה להם חירות מיצר הרע, חירות ממלאך המוות. היראה שאהרון התיירא, זה היה בגלל העניין הזה. בגלל העניין של חטא העגל. היה לו מורה ובושת פנים להתקרב אל המזבח. אני הרי הבאתי את המציאות הזאת של הטומאה לעולם, של החטא, ומעתיים מכוונים ותלויים זה בזה. דסלקה דעתה חמינה, אומר הרב, הייתי חושב שהיות והכהנים הם נקראים מלאכים, והם קדושים. כאשר הם נטמעים, אז כל הקדושה הולכת. מה זה כל הקדושה הולכת? שימו לב, חול, כמו אם נרצה להגיד, כלי שנטמע, מה הוא עכשיו? תמה. אגב, אם אני תמה אותו עוד, גמרנו, תמה, תמה אותו עוד, תמה אותו פחות. הוא כבר בסטטוס של תמה, שום דבר לא ישנה אותו להיות גרוע יותר. הוא תמה. היה מקום להגיד כך גם ביחס הכהנים. הכהנים הם קדושים. נטמעו, גמרנו, תמה. אומר הרב, ואם כן זה מאוד מדאיג, כי מה נעשה בדורנו שבכלל אין לו אפשרות גם להיטהר. אז הכהנים נטמעו וגמרנו, איבדו כל מעלתם. לכן הבטיחו שאינה זזה ממנו עד סוף כל הדורות. עכשיו מובן למה פה יש הבטחה מיוחדת על עניין הטומאה. שהרי אם היה האמת שהקדושה הלכה לה, אם כך באמת אתה חושב שהכהן נטמע וגמרנו איבד מעלתו, אומר הרב, למה הוא מוזהר לו להתאמה שוב? היה טהור, נטמע, גמרנו, מעכשיו אתה יכול להיכנס חופשי לבית הקברות, לאן שתרצה, אתה כבר תמה. אתה כבר תמה, אין לך מה להוסיף טומאה על טומאתך. אומר הרב שהרי אם היה אמת שהקדושה הלכה לה, לא היו מצווים בכל פעם שלא להתאמה באמת, הואיל שהם כבר טמאים.
אלא ודאי זה מורה שהקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך תומותם, שהגם שהם טמאים עדיין חופף עליהם שם כהונה, והשם שוכן איתם ומעלתם נשגבה, ועדיין בתור טמאים אסור לך להיכנס שוב לבית הקברות, וכל כניסה נוספת מקלקלת אותך עוד, ותמיד יישאר לך איסור. ומחמת איזה זכות זכה להבטחה זו, זו הבטחה נפלאה שהם יישארו תמיד בקדושתם, וכמה שיתמעו עדיין שם קדושתם עליהם והשם חופף עליהם, במה הם זכו להבטחה הזאת? אומר הרב, משום היראה שנתיירא אהרון, בגלל היראה שהיה לו לאהרון, דהיין החינם משאהרון לא עשה טוב להיות מסייע ידי עוברי עבירה, כמו שהוכיחו משה, מה עשה לך העם הזה, חוות העליו חטאה גדולה, אלא משום דקאי מלן, כל העושה עבירה ומתבייש בה, מוחלין לו על כל אבונותיו, וכאן אהרון התבייש מעצמו, לפיכך מחלו למין השמיים. אומר הרב בן החינמי, אהרון היה בגדר מסייע בעד עוברי עבירה, והדבר הזה עצמו הרי היה גרוע. משה רבנו מוכיח אותו על זה. מה אם כן מנקה אותו מזה? הבושה. הבושה שאהרון מגיע ומתבייש במה שעשה, זה מה שמנקה אותו מזה. שהרי כל העושה עבירה ומתבייש בה, מוחלין לו על כל אבונותיו. וכאן אהרון התבייש מעצמו, ולכן מחלו לו מן השמיים. ולפי שיראה זו הייתה שלמה, לפי שיראה זו הייתה יראה שלמה, יראת הרוממות שהיא דומה לאהבה, נעשה לו האבון כזכות. הרי בתשובה מאהבה, האבון נהפך לזכות. ואצל אהרון אומר הרב, אומנם כתוב כאן יראה, אבל זה יראה בדרגה הגבוהה שלה. ויראה בדרגה הגבוהה שלה מחדש הרב, שזה דומה לאהבה. זה הופך את זה כבר לזכות. הרי כשאדם שב מיראה, אז האבונות שלו נהפכים לשגגות. הזדונות נהפכים לשגגות. כשאדם שב מאהבה, הם נפחים לזכויות. נלמד את זה בהרחבה ברב דסר, למה, מה ההיגיון, שהעבירה שעשיתי פתאום תהיה מצווה. לא ניכנס לזה. על כל פנים, נעשה לו כזכות. כמו שאמרו זכרן לברכה, שהתשובה מאהבה, יש לה כל כך כוח, שהעבירות נעשות לו כזכויות. שהגם שמעשה העגל גרם המיטה והתומעה, מכל מקום, יש לו זכות מצווה זו. אומר הרב, התשובה מאהבה, יש לה כזאת עוצמה, שגם מעשה העגל שהביא למיטה והביא לתומה, הוא כמו זכות. איך? התשובה שעשית על זה, הפכה את זה לזכות. ועיקר כוונת המדרש הוא לתרץ, למה כתב קרע אל הכהנים בני אהרון, שלא היה לו לכתוב, אלא אמור אל הכהנים ותולו. מה צריך להדגיש בני אהרון? ומשום מה אחי תרץ עדה עוד הכתיב יראת השם טהורה, בוא תראה מה עשתה יראתו של אהרון, על חטא העגל שהוא חזר בתשובה מיראה, והיה ירא לקרב אל המזבח, עד שמשה רבנו אמר לו קרב, כי הרי לכך נוצרת, לכך קיבלת את המינוי הזה. אומר תראה לאהרון הייתה יראה, עדה עוד הכתיב יראת השם טהורה, שהכתוב בא לרמז שיראתו של אהרון הייתה יראה טהורה, ומשום מה אחי זכה למצווה הזו. למה הוא זכה למצווה המיוחדת הזאת? ומה הסברנו? איזה מצווה מיוחדת? שנתייחד, שלא זזה ממנו ומבניו עד עולם. זה הטהרה הייחודית שהוא זכה לה, שהיא נצחית, וכמה שהיא תמה, עדיין שוכן איתם בתוך תומותם. מאיכן הוא זכה לזה? מצד היראה שהייתה בו. ולכן הכהניים, לנפש לא התאמה, בני אהרון. אתם יודעים למה יש לכם טהרה נצחית? כי אתם בני אהרון. כי באהרון הייתה יראה כל כך גדולה, ולכן היראה הזאת הפכה את האבון של העגל לזכות, ועל ידי כן זוכה אהרון שיש לו טהרה נצחית. וזהו דאמרינם ביומא פרק ג', אדם מטמא עצמו מעט מטמאין אותו הרבה. דרצה לומר, אם מטמא עצמו ונותן כוח לחיצונים לשלוט בו, מתוך כך הקדושה פורשת ממנו, והחיצונים נכנסים בתוכו בכוח גדול וביד חזקה, ומטמאין אותו הרבה. אומר הרב, זה מה שחזל אומרים ביומה, אדם מטמא עצמו מעט ומטמאין אותו הרבה. הסברנו בעבר שכאשר בן אדם עובר עבירה, הוא בעצם נמצא כעת בגיהנום. כך מסביר הנפש החיים. גיהנום זה לא משהו עתידי, זה משהו עכשווי. נפשו כעת בגיהנום, הוא רק לא מרגיש את זה. הוא לא חש בזה, כיוון שיש לנו את המעטה של הגוף. אבל האדם עכשיו נמצא בגיהנום. מה המציאות הזאת גורמת לו? שאופפת אותו רוח טומאה, רוח הקליפה והתומה של הגיהנום, עכשיו נמצאת איתו, הוא לא מרגיש בזה. אבל מה היא גורמת לו? היא גורמת לו, נגדיר את זה ככה, מישהו השתלט לו על ההגה. מה זה אומר? כמו מטוס, שמישהו נכנס פנימה לחדר הטייס,
והשתלט על ההגאים, אז הוא עכשיו הבעל הבית. אותו דבר גם כן, הקליפה נכנסת, ואדם שעובר עבירה נותן כוח לחיצוני לשלוט בו. ואז מה קורה לטייס? הוא עוזב, הקדושה עוזבת. מי נכנס? הרשע, הקליפה, הטומאה. נכנסים בכוח גדול ויד חזקה ומתמעין אותו הרבה. אומר הרב, האח אינמי אמרינן הטם פרק ה', אמר לה הומינה, השתה בריתם אי נתון. משום דסביר עלי, דקשיש הטומאה, אי אפשר שתחול הקדושה. אומר הרב, עכשיו תבין את מה שהגמרה מביאה ביומה דף נון זין, אמר לה הומינה, שם הגמרה מביאה שהומינה מינה אותו מין, אמר לו לרבי חנינה, יש גמרות שמופיעה בה עם האות צדוקי, אבל כידוע שהצנזור, כל מקום שהופיע מין, שינה את זה לצדוקי, כי מינים בדרך כלל זה הנוצרים, כן? אז לכן הוא שינה את זה לצדוקי, אבל זה בגרסה המקורית זה מינה. אמר לו, עשתה בריתם אי נתון, הרי הנוצרים טענו שהקדוש ברוך הוא זנח אותנו ולקח אותם. אז בכל הזדמנות הם ניסו להראות חסרוננו ופגמנו, וזה ממילא נותן מעלה להם. אז הוא אמר לו, עכשיו בוודאי אתם טמאים, כמו שעכשיו זה גלות, ואתם מרוחקים מארציכם ובארץ העמים, אתם רחוקים מקרבת אלוקים, אז עכשיו אתם בוודאי טמאים. אומר לו, אומר הרב, למה? משום דסביר עלי, שכשיש הטומאה, אי אפשר שתחול הקדושה, אז ודאי שאתם טמאים, כי אם עכשיו יש טומאה, אז לא ייתכן שהקדושה תישאר, כמו שאמרנו, הקדושה מגורשת, ותרץ לו דכתיב, השוכן איתם בתוך טומאותם. אומר לו, יש פסוק, הבילו את הפסוק שהזכרנו, אמר לו, אצל הקדוש ברוך הוא נאמר, שוכן איתם בתוך טומאותם. הגם שאתה תרצה לקבוע שאנחנו טמאים, השם איתנו. הוא לא עזב אותנו. השוכן איתם בתוך טומאותם. והראיה שהכהן, אף על פי שהוא טמא מכל מקום, עדיין מוזהר על הטומאה. הוא נביא לך הוכחה, תראה שהכהן, אפילו שהכהן, אף על פי שהוא טמא, עדיין הוא מוזהר מן הטומאה. השם אומר לו, אל תטמא. אבל כבר נטמא. לא, השם עדיין איתו. ועדיין מזהיר אותו, נתמת, אל תתאמה עוד. נפלא מאוד.